בני אדם נוטים לפשרות, או נוטים להיכנע. והנטייה הזאת, המקור שלה, זה בשפלות של האדם ביחס לעולם הסובב אותו. אדם בדרך כלל הוא לא ענב. יש לו את הגאווה שלו במה שהוא חושב שראוי לו להתגאות. כי ודאי שיש בו צדדים חיוביים כאלה ואחרים, והוא מרגיש שבזה הוא טוב מאחרים. אבל לאדם יש שפלות ביחס לאחרים. להעיר להם, להגיד להם, להדריך אותם, להוביל אותם, תקן אותם. זהו, הוא לא מרגיש את עצמו ראוי לזה. להעריך את עצמו כן, אבל להעריך את האחרים הוא לא מרגיש. וגם אם הוא חושב יותר נכון מהם, הוא לא יבליט את זה, הוא לא יגלה. יש אנשים מתביישים להגיד שהם לא אוכלים בשר ועופות כבר הרבה שנים, שלא יסתכלו עליהם תימהונים. מה זה אומר? שיש לו שפלות בעצמו כלפי הסובב. הם אוכלים נבלות וטרפות ואתה מתבייש בהם, ואתה מתבייש מהם במה שאתה עושה נכון? איך יכול להיות דבר כזה? זה אומר שאתה, יש לך שפלות. אתה לא מכיר בערך עצמך. וזה השורש של כל חטאת. קשה לאדם להפגין קנאות ועצמאות מול רפיון התורה. הוא רואה אנשים מתרפים, עושים פה ושם. כשאדם נכנס עכשיו לחתונה ורואה שכולם אוכלים וזוללים וסובעים, יש לו את האומץ לעמוד ולהגיד משהו? או שהוא רואה את עצמו קטן, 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 כי תראה מאות אנשים פה. כולם אוכלים ותראה איזה אנשים עם חליפות וכובעים וזקן מלא שערות. מה? איך הוא יכול לעמוד מול כולם ולהגיד ולהביע דעתו נכוחה? בגבורה ולהסתכל עליהם כמו פשפשים. הוא יכול? הוא לא יכול.